שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם מוזמנים לצפות באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר וגם בדף הטלגרם שלנו. איתי עורכת הדין רוני סדובניק. רוני, שלום לך. שלום רב. את מייצגת את משפחתו של רפאל אדן אזל, נכון? אז רוני, כן, הילד רפאל הרג בתאונת פגע וברח. שנייה לפני שמתחילים, חסות. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. אני בתמצת את זה למי שלא מכיר, שבת, שעות אחר הצהריים, 5:15, אם אני לא טועה, לפי הפרסומים, רפאל הולך יד ביד עם סבו, יורד במעבר חצייה, ונהגת שעוברת שם פשוט דורסת אותו, מפקירה אותו למוות, לדמם למוות, ונוסעת לביתה. תרשה לי לתקן. אז בבקשה, בשביל זה את פה. אוקיי. התאריך חמישי, שישי לחמישי, שבת, אחר הצהריים, 5:15, אור יום מלא, שדרות מאוד ראשיות בנתניה, שדרות בן גוריון, למי שמכיר, קו ראות, לשני הכיוונים, ישר סרגל, כל נהג רואה הכל. באמצע, בין שני המסלולים יש אי תנועה עם דשא ועצים קצת, ומישהו שעומד, הסבא, לא היה שם מעבר חצייה, כי אין מעבר חצייה, ויש שם גן שעשועים, והסבא רצה לקחת את שני הנכדים, שזה מתניה בן 6, שהוא בכיתה א', ורפאל בן 4, אחיו הצעיר, והוא החזיק הסבא, תמיר, את היד של, את הידיים של שני הנכדים שלו, ועבר את הכביש, את הנתיב הראשון, וחיכה על הנתיב השני, על האי תנועה, על שפת הכביש של אי התנועה, ברצון לחכות לעבור לצד השני. ומה שקרה זה שעברה שם המכונית של נהגת. הרכב הזה רשום על שמה של רופאה, הרכב רשום על שמה, ולמשפחה עצמה היא דרסה, היא פשוט דרסה, המכונית, אנחנו לא יודעים מי נהג ברכב, מאוד חשוב לציין שעד לרגע זה אנחנו לא יודעים מי נהג ברכב, האם זאת הרופאה, הבת, או האמא שלה, בת ה-80, כפי שהן טוענות. אז אנחנו לא, זה ממש קשה להבין, ואנחנו מחכים מאוד לחומרי החקירה, ואז אנחנו נהיה יותר חכמות. עכשיו, ברגע שהסבא רצה לחצות את הכביש, הוא לא ראה, הוא הסתכל לכל הצדדים, הוא אדם מאוד מאוד זהיר, הוא עם שני ילדים, הוא עושה את זה כל שבת, והוא לא הייתה שם שום מכונית באופק, אחרת הוא לא היה מתחיל ללחצות, והיא הגיעה במהירות כנראה מאוד מאוד גבוהה, ופשוט דרסה אותה, היא פגעה ביד של הסבא, וברגל שלו, כך שאתם יכולים לדמיין את הזווית, והעיפה לו מהיד את הילד, ופשוט הילד אף, ורפאל, זכרונו לברכה, הוא לא נהרג במקום, הוא נפצע אנושות, והיא פשוט ברחה מהזירה, היא פשוט ברחה, היא לא עצרה, היא לא העטה, ואז מה שקרה זה שהילד הזה פשוט הושפז בבית חולים במצב מאוד מאוד לא טוב, ולקח בערך משהו כמו איזה שבוע, קצת יותר משבוע, עד שהוא הלך לעולמו. בכל הזמן הזה המשפחה קיבלה מידע סותר כל הזמן מהמשטרה. נתנו להם, כשהם קמו מהשבעה, נתנו להם מסמך משטרתי שכתוב בו במפורש, שהנהגת באוטו הייתה היידי, הרופאה, בת 56, ילידת שנת 67. אבל בעל פה, תוך כדי שמסרו להם את זה, אמרו להם, הנהגת הייתה בת 80. אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה שם. התיק הזה נסחב, לא גבו, הרי העד היחיד שהיה שם זה בעצם הסבא, הוא ראה הכל, אז לא גבו ממנו בכלל עדות מסודרת, עד שאני נכנסתי אחרי חודש וחצי לתמונה, רק אז פתאום קראו להם מהר מהר למשטרה, וקודם כל כמובן נספו בהם וצעקו על המשפחה, השוטרים, למה פניתם לעורך הדין, ומה פתאום פרסמתם בתקשורת, זה מה שהיה למשטרה להגיד להם.
כי מה שחשוב למשטרה זה התדמית של המשטרה, לא קורבנות עבירה בחז וחלילה אזרחי המדינה. אז זה מה שקרה. המשטרה אמרו לנו שהתיק כבר מזמן בפרקליטות. הפרקליטות אמרו, הם לא מכירים את התיק, הם לא קיבלו אותו עדיין. אחר כך, ביום ראשון אחרי שהעליתי פוסט זוהם לפני חודש וחצי, על ההתנהלות הזאת, וזה תפס ויראלית, אז פתאום מתקשר אליי ביום ראשון פרקליט מפרקליטות מחוז מרכז, פלילי, ואומר לי שלום, שמי כך וכך, ואני הרגע קיבלתי את התיק הזה, אני עוד לא יודע מה כתוב בו, אין לי מושג, אני אבדוק אותו ואני אחזור אליי. אני אומרת לו, רק רגע, לפני שאתה חוזר אליי ובודק אותו, רק תגיד לי, האם בתוך התיק הביאו לך את צילומי מצלמות ההבטחה? כי כל נתניה מרושטת, וכולם יודעים, שנתניה מרושטת במצלמות לביטחון התושבים. אז הוא אומר לי, לא, אין מצלמות בכלל בתיק. זאת אומרת, המשטרה העבירה לפרקליטות תיק בלי הראיות המרכזיות. אז עכשיו הפרקליטות החזירו את התיק עוד פעם למשטרה, ועוד פעם זה חזר, ועוד פעם זה הלך, ואנחנו נפגשנו איתם ביום ראשון שעבר, ונדהמנו לשמוע ככה, שיש רק חשודה אחת בתיק, וזאת האימא המבוגרת בת ה-80, והבת הרופאה לא חשודה בכלל ולא הייתה חשודה, ולכן הם שוחררו שתיהן יום אחרי התאונה למעצר ללא תנאים מגבילים. זה מה שנמסר לנו. לא הבנו למה יש צו איסור פרסום גם על השמות שלהם, כי בכל, זה לא מדובר בעבירות מין, מדובר כאן בתאונה. למה מסתירים את השמות? רק עד לפני שלשום, עד שלשום, לא אסורה לדעת. אנחנו לא ידענו מי זאת האימא, מה השם שלה בכלל. דבר נוסף מוזר, זה שאנחנו לא יודעים עד עכשיו, אמרו לנו שהאישה לא תואשם בכל מקרה בהריגה או בפגיעה עצמה שגרמה למוות. אלא רק על, אולי על הפקרה. למה אולי? יעשו לה קודם שימוע, וישמעו את הענותיה, ורק אז הם יחליטו אם להגיש כתב אישום. והנה, אנחנו יוצאים מהפגישה, בחמישה ימים, ביום חמישי האחרון, אנחנו, לפתע המשפחה מקבלת הודעה מזעזעת, דרך מערכת מנע של המשטרה, שכתוב כך, הודעה התיק מספר זה וזה, 10/8/23, הוחלט על סגירת התיק, נגד החשוד, ללא, בהיעדר אשמה. בהיעדר אשמה? ואז העליתי פוסט נוסף והתקנתי את הציבור שזאת התוצאה של כזאת תאונה שילד נהרג בה, ואז פתאום הפרקליטות נזכרה להגיד, לא, ההודעה הזאת היא טעות, הכוונה הייתה שהתיק נגד הרופאה הצעירה הוא זה שנסגר. ראינו אתמול את הפוסט, הפרקליטות הוציאה פוסט אתמול, פוסט הבהרה לציבור, פתאום מישהו שם הרגיש צורך, ומי שקורא את הפוסט יכול לשים לב שהפרקליטות מאוד זהירה במילים שלה, הם מדברים על הנהגת. מי הנהגת? לא יודעים, סוד. גם הפרקליטות לא יודעת. הם משאירים את זה פתוח, בהתאם לאיך שהתפתח התיק, הם יכניסו שם השם. עכשיו, עוד פרט נורא חשוב שאמרו לנו בישיבה בפרקליטות, זה שכנראה ייתכן מאוד שלא ייקחו לה, לא יעמידו אותה לדין, מאחר ואין לה גם עבר פלילי, או אין לה, כאילו אין לה עבר תעבורתי או משהו. ואנחנו גילינו אתמול שזה לא נכון. היא ב-2012, אותה אישה, הורשעה בתאונת דרכים שהיא גרמה, היא נכנסה לצומת באדום ופגעה, גרמה חבלה קשה לרוכבת אופנוע, וגם שם הבת שלה באה ואמרה שהיא נורא מסכנה, והיא שם בוגרת, והיא מבולבלת, והשופט אז פשוט נתן לה את הרישיון והיא הלכה הביתה, היא הורשעה והלכה הביתה בלי עונש. אז עכשיו, אני לא מבינה, לא שלחו אותה לנהיגה מונעת, לא ביקשו ממנה לעשות בדיקת ראייה, מה זה הבלבול שהיא מבולבלת בו? אני לא מבינה למה נותנים בצורה כזאת לנהגים שכבר הורשעו לחזור לכביש, את מדברת על נהגים, אבל עורך הדין סדובניק, אני ספרתי לפחות 4 מקרים שאני יכול ככה לשנוף מהזיכרון, וזה, רואים שיש פה התנהגות שהיא, איך לומר, עקיפה בררנית, במקרה הטוב אפשר לקרוא לה, אפשר לרדת קצת יותר, כולנו זוכרים את המקרה של עורך דין יהודה שפר, שנסגר בלי כתב אישום, כולנו זוכרים את הבן של השופט מישאל חשין, שני עורכי חשין, זכרו לברכה, גם כן מקרה דומה ש...
נהג, דרס אותו והפקיר אותו, הוא קיבל 12 שנות מאסר, זה הבן של שופט, אז מקבלים 12 שנות מאסר, זה ילד אתיופי, כנראה שאפשר לטטא מתחת לשטיח, ואם לא הרעש תקשורתי, גם כנראה שאף אחד לא היה יודע על זה, וזה היה נסגר. תודה רבה. תודה רבה. אתם כמובן מזמנים להישאר ולצפות באתר האינטרנט בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר שלנו, תודה ויום טוב. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.